80 מרחבים, 120 עובדים, 2,851 ארגזים, יאללה עוברים. שיהיה לכולנו בהצלחה. כל כך הרבה זבל הצטבר לנו. מה יהיה? הכל ארוז, הכל נשיף. הנה, אנחנו מסודרים. כולנו, זו רק את הלום עשה. מה הבעיה? זה דקה זבל לארוז. הכל, אבל לא משנה. מה זה הכל? זה לוקח איתי ככה קומפליט. כן. זבל, זה כל השאר הזבל, מה יש לך? קח שקית אם אתה רוצה דברים לאוטו. הכל סודר לי, אין לי אוטו. עושים עבודה, מה? עושים עבודה. בהצלחה לכולם, בית חדש, שנה חדשה. בניין חדש, שנה חדשה והתחלה חדשה, בהצלחה לכולנו.